שנתת לי לצפות בך היום. ברור, מותק. את מוכנה לזה? האמת, פליפ, אנחנו מוכנים בשבילך כבר 10 שנים. אל תלחיצי אותי, נראה אותך מנהלת חנות שפתוחה 24 שעות. מה הדבר הזה? שן הבשר שלי. השן נפלה, אז הכנתי חדשה מבשר מיובש. תודה שהרשית לי להסתובב במסעדה. אין שום בעיה, מתוקה. לקוחה. היי, אולי את יכולה לטפל בה? בבקשה, גברתי. מנה של סלט קוב. היי, את מנסה לעבוד עליי. ביקשתי תוספת עגבניות. טעות שלי. מצטערת. מה לגבינה הכחולה הזאת יש ריח מוזר? היי, למה יש כאן כל כך הרבה עגבניות? מה, את עושה ממני צחוק? בסדר, אני אוריד את התוספות. את יודעת מה? אני אטפל בזה הפעם. Yeah.